שעולה. כולם רואים אותי? כולם שומעים אותי? שומעים. מצוין. טוב, אם כולם יתיישבו, אז נוכל להתחיל. רק אם אפשר, עוד בקשה קטנה לחבות את כל המכשירים הסלולריים, את כל הדברים שיכולים לצלצל, לצפצף. לא יומן. אתם רואים? טוב שהזכרתי. סליחה. טוב. אז נתחיל. אנחנו בשכונת קטמון. קטמון, השם בא מיוונית. קטה מוניס, ליד המנזר. כפי שאתם רואים, אנחנו ליד מנזר סן סימון. זהו מנזר יווני אורתודוקסי. עכשיו, אתם זוכרים, קודם דיברנו על חטיבות הפלמ"ח. כאן, ממש כאן, נערך קרב קשה וחשוב מעין כמוהו במלחמת השחרור. חם היום. סליחה, חשוב לשתות, סליחה. נמשיך. כוח הלחימה העיקרי שלחם פה היה הגדוד הרביעי של חטיבת הראל בפיקודו של יוסף טבנקין. זהו גדוד הפורצים הידוע. אתם זוכרים, קודם עברנו ברחוב הפורצים, פינת כובשי קטמון. עכשיו, מי שתגבר את גדוד הפורצים היה גדוד החמישי של חטיבת הפלמ"ח וגדוד מוריה של חטיבת עציוני. ב-27 באפריל 1948 נערכה ההתקפה הראשונה על קטמון. אנשי הגדוד הרביעי של הפלמ"ח יצאו בגשם שוטף. היום יש כאן גינה יפה. תראו איזה שקט. פסטורליה. אני לא יודע אם אתם תצליחו לראות, אבל החורים על הקירות הם פגיעות של קליעים ופגזים ש... חברים, אני מציע, בואו ניקח כמה דקות, אני צריך כמה דקות הפסקה, סליחה. ופתאום, מעל כל הגיהנום הזה, פתאום... עפה יונה. יונה? איזה יונה? ושם. אתה רואה? שם אנחנו התאספנו בחצר הפנימית של המנזר. ואלה שנשארו מהפלוגה השנייה התבצרו בבניין ההוא מעבר לסמטה. והמשוריין דפק את כל מי שרק הוציא את האף. ומדי פעם, בפעמון הזה של המנזר, פגע קליע טועה. והפעמון השמיע צליל משונה. בהתחלה חד וגבוה, כאילו מופתע. ואז הולך ונחלש. כואב, אבל לא מת. אחד הפצועים שלנו אמר, פעמונים רגילים לקבל את המכות מבפנים, לא מבחוץ. סליחה רגע, והיונה? אמרת משהו על יונה. ושם, שם אני שכבתי עם המקלע בפינה ההיא של הגג. אבל בבית ממול היה צלף, והוא הכניס לי כדור. הנה, כאן. והחבלן שלנו עלה על הגג להחליף אותי וחטף פגז של מרגמה. בחור גדול, ז'לוב אמיתי. מסכן נקרא לשניים. אבל היונה, מאיפה הגיע לשם יונה? מה אתה מתעניין כל כך ביונה? זאת הייתה... יונה דור של הפלמ"ח. שלחו איתנו יונאי עם שובך קטן על הגב. התינוק. תינוק? כן, התינוק. ככה קראו לו כולם. תאר לעצמך. יצאנו לקרב עם יוני דור, כמו ביוון העתיקה. זה היה מהניצחונות האלה שהמנצח יותר מופתע מהמפסיד.
ומה קרה לו? ליונאי? לתינוק? מה התינוק? קודם מצאנו ממם אחד הרוג. כל המאיים שלו היו שפוכים על האדמה. ואחר כך אותו, מישהו צעק, בואו תראו. התינוק מת. והיונה, אולי הוא הספיק לשלוח אותה לפני שנהרג, או שהשובח נשבר והיא ברחה. ואז ראינו איך היא מתרוממת ואפה. היא עשתה את מה שכולנו רצינו. חזרה הביתה. ולתמרות ישן למעלה מעל הפצועים שבשרם נוקב נקטע נכווה שותק למעלה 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 אל הגבוה מזה אל הרחוק מכאן עד שהירי יעשה טקטוק רפה והצעקות תיעלמנה, והריח יתפזר, והעשן ימוג. הביתה, בקו ישר. הביתה. שנים לפני הקרב ההוא בסן סימון. בקיבוץ, בעמק הירדן, במדינה שעוד לא הייתה מדינה, התעורר הילד שכולם כינו התינוק. היום ההוא נפתח כמו הרבה ימים בחייו. בעיניו הנפקחות כמו תמיד לפני עיני הילדים האחרים בבית הילדים, באורו המרגיש את צינתו וחמימותו של האוויר. באוזניו השומעות את היונים מתקדשים על הגג. באפו המריח, הדייסה כבר מתבשלת. המרגרינה מתרככת. הריבה מאדימה בצלוחיות. הוא לא נולד בקיבוץ. הוא היה מה שנקרא אז ילד חוץ. למרות שלא הציקו לו כמו לילדי חוץ אחרים, כי היו לו פה דודה ודוד. שהוא קרא להם? הוא קרא להם אמא ואבא. אבא ידע לחכות דהרת סוסים! נו, אבא. תעשה, לא. אבא עכשיו. תעשה, זה מפליק, לא? הילד במקש. לא, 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 לא. לא, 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 לא. מה קשה לך? לא נעים. תעשה, נו. נו, הילד במקש, נו. תינוק את הדקלום של יקצה דרק! לא, כן, לא, לא, לא. כן, כן. לא חייבים. חייבים. חייבים, סליחה, אני עשיתי סוס, לא? בשביל מה? רוצה. כולם מכירים את זה? אני רוצה. טוב, נו. אם אני זוכרת, אני לא יודעת. טוב. בסדר. מה? היו שלושה אחים.
יק צדרק, יק צדרק, צדריק צדרוני. והיו להם שלוש אחיות, ציפה, ציפה דריפה, וציפה דריפה יהיו פומפונים. יק התחתן עם ציפה, יק צדרק עם ציפה דריפה. יק צדרק, צדריק צדרוני עם ציפה דריפה יהיו פומפונים. ליק וציפה נולד שח, ליק צדרק וציפה דריפה שח שחמט, ליק צדרק צדריק צדרוני וציפה דריפה יהיו פומפונים, שח שחמט שח שחמוני. ומי חכם יגיד כמוני? היו, היו שלושה אחים, יק, יק צדרק, יק צדרק צדרוני. והיו להם שלוש אחיות, ציפה, ציפה דריפה, ציפה דריפה יהיו פומפונים. יק התחתן עם ציפה מה עכשיו? אוי, מה יש לו? לבד. כמעט תמיד לבד. מוזר. לא מוזר. בכל זאת, ילד בלי הורים. טוב, זה לא נוגע לכולם, נכון? זה חשוב. לא חייבים לספר הכל. למה לא? כולם פה משלנו. האבא שלו נסע לו אישה אחרת ודרשה ממנו. רגע, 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 רגע. אם כבר לספר, אז לספר מההתחלה כמו שצריך. האמא, סליחה, כן? לא יכלה לשאת את החיים בארץ ישראל. הכל הפריע לה. החום, היתושים, האות חטא, אפילו תפוזים. אז היא חזרה אל הארץ שנולדה בה, אל עוגות הקרם, אל מילי הפרווה, לתיאטרון. נכון, נכון, נכון. אבל בכל זאת, אחרי שעזבה, האבא שלו, גם כן אבא, נסע לו אישה אחרת והיא דרשה ממנו להיפטר מהילד. שילך לדודים שלו בקיבוץ. ככה היא אמרה. קפיטליסטית. קיבוץ זה מקום טוב, יהיה לו יותר טוב. האם היה לו טוב? לא ידוע. לא ידוע. גם אין את מי לשאול. כי כל מי שקשור לראשית חייו של התינוק כבר מת. אביו מת מדום לב, שוכב במיטתו ליד אשתו השלישית. אמו במחנה ריכוז. מערערת באפשרות שמלחמת העולם השנייה כולה פרצה רק כדי להניש אותה על שעוללה לבנה. דודו ודודתו מתו. מאותה מחלה. באותה שנה. באותו בית אבות. וגם הוא עצמו מת. הילד שהכל כינו... התינוק. גם כשנעשה נער, גם כשהתגייס לפלמח, כן. וגם כשנפל בקרב. רגע, רגע, רגע! כל זה קרה אחר כך! קודם כולנו היינו בחיים! כולם פה משלנו? כן. כן. אין פה זרים? מה? רק חברי קיבוץ ופלמחניקים? כן. יפה, חברים, נעים מאוד, אני מרים, יונאית מומחית. זה דוקטור לאופר. וטרינר. ברצוננו להודות לכם שהסכמתם לאחסן תחת צל קורתכם שופע חיוני דואר של ההגנה. את השופח יש להציף בפינת החי כדי שלא לעורר חשדות. ואם יבואו האנגלים לערוך חיפוש, יש לומר שזהו השופח של הילדים. רק עין של מומחה תפדיל בין יוני דואר ליונים רגילות, אבל צריך להיזהר, כי האנגלים שלחו במלחמה הגדולה אלפי יוני דואר בחזית. אנחנו מספרות לכם כדי שתדעו לשמור על הסוד. מאז ימי הפרעונים, ומהאולימפיאדות הראשונות ביפן הביאו היונים בשורות בכנפיהן. הפיניקים. הפיניקים, כן, הפיניקים. לקחו את היונה בספינותיהם. הסולטן נוע עדין קשר את כל קצות האימפריה שלו ברשת של שופחים ויונים. אפילו בברית החדשה, רוח הקודש מתגלה כיונה. ואיננו צריכות להזכיר לכם בכלל את היונים שלנו, מהתנך, את יונתי בחקבי הסלע, את יונתי תמתי, את היונה ששילח נוח, ששפה ויצאה עד שמצאה מנוח לחקלה.
ובכלל, מי כמו העם היהודי השף למולדתו צריך להוקיר את ערכתה העצומה של היונה אל ביתה ואל מולדתה. בסיום דבריו הפציר דוקטור לאופר בחברים שלא להסתובב ללא צורך ליד השובח, ובוודאי שלא לפתוח, לשלוח יד, להקים רעש או להפחיד את היונים. יונה דור צריכה לאהוב את הבית שלה, אחרת היא לא תרצה לחזור אליו. ואז דוקטור לאופר הזמין את היונים לבית החדש שלהם. אחד הרחובות הכי יפים בתל אביב, יש פה שני מוזיאונים, בית כנסת, בית העירייה הישן, ספרייה למוזיקה וכמובן בית המשורר הלאומי. למרות שביאליק לא ממש כתב כאן, איך אומרים, לא נחה עליו הרוח. האמת שאפשר להבין אותו, זה לא קל להיות כל הזמן מוקף אנשים. מי לא ביקר אותו? מי נכבדי תל אביב דרך סוחרים ועד לקבוצות של תלמידים וילדי גן? אני. כשהייתי קטן, אמי נהגה לדקלם לי ביאליק. דווקא שיר פחות מוכר, אבל אני זוכר בדיוק איך שהיא עשתה את זה. בת יונים הומיה, בת יונים בהירה, נחתני בים על כנפי הסירה, ותוליכני לארץ הבחירה. אוי אם הוא הגלים, הדגים במצולה. לא, רגע, שנייה, אני זוכר את השנייה. אמרו הגלים, הדגים במצולה. לא זוכר. לא זוכר, סליחה. ביום ההוא, כשעזב דוקטור לאופר את מרים עם היונים בקיבוץ, באותו יום ממש, על מרפסת אחת ברחוב בן יהודה בתל אביב. ילדה כבת 12, בת יחידה, שכבה על בטנה וקראה בשירי ביאליק. ובחור צעיר בן 15 וחצי, יעקב מנדלסון, השכן מהקומה השלישית. הגיע כדי להשיב חולצה שנפלה מחבל הכביסה. אל המרפסת הזאת הגיעה יונה פצועה. ספק נחתה, ספק צנחה, קרטעה מעט, נקדה את ערכי הרצפה בכמה קובוצים של דם והתמוטטה. מה זה? היא פצועה! הכנף שלה שבורה, תראי, רואים את העצם. כואב לנורא. צריך לחבוש אותה. רואים בעיניים. יש פה משהו? יש פה? פתק. תקראי. כן או לא. כן או לא. מה זאת אומרת כן או לא? כן או לא מה? זה כן או לא של אהבה. מישהו רוצה לדעת אם מישהי מסכימה. למה דווקא אהבה? זה גם יכול להיות מכתב של קרובי משפחה או אנשי עסקים או באיזה עניין של ההגנה. לא, זה מכתב אהבה. עכשיו היונה כאן והבחור לא מבין למה הבחורה לא עונה. לא צריך רעידות אדמה או מלחמות עולם כדי לשנות את מהלך חייו של אדם ולעורר בהם מהומה. לפעמים די ברוגטקה של ילד או בציפורני חתול או בהזדמנות שנקרתה לפני נץ שסופם יונה פצועה שמתמוטטת במרפסת. חייבים לקחת אותה לגן החיות. יש שם וטרינר.
האריות צעדה הילדה בדיוק במסלול שבו רגליה תעבורנה עוד אלפי פעמים בשנים הבאות. תחילה מכלאת הצבים הגדולים, אחריה כמה כלובים קטנים של כל מיני חיות שאז עוד לא ידע לתת להם שם, כל מיני סבורים ונמיות, ואז הלוויה והאריה. ושכנה מר הנפש, הנמי הבודד! דוקטור של החיות, יש לנו קניונה פצועה. כנראה הכנף שלה שבורה. תיזהר! כואב לה נורא. אל תדאגי, אנחנו נזהרות. יכנסו. חפש אותה? השכן שלי. אני, יעקב מנדלסון. הקשר של שלומפר, יעקב מנדלסון. אבל יש לך יד טובה. אולי יום אחד אתה תהיה דוקטור. אתם פנטה יודעים שזאת יונת דואר, כן? לא. אז להבא תדעו. היא אצל יונה רגילה. אצל יונה רגילה, המקור בולט מהראש, זה כמו ידית ממחפת. אבל אצל יונה דואר, המקור ממשיך את כף המצח ישר, ויש לה כתפיים רחבות וריאות ולף של ספורטאים. ואם את ראית אותה, את בוודאי שמת לב שהיא אף הלבדה, בכף ישר. אני לא ראיתי את האף, היא פתאום נפלה בתוך המרפסת. לא הייתה לה טבעת על הרגל? לא. ואולי משהו כזה, עם מכתף. קוראים לזה תוטף? לא היה. לא היה. מוזר. מוזר מאוד. דוקטור לאופר סיים לקבע במקלון ובתחבושת חדשה את כנף היונה. זהו. היא תחיה. אז זה אומר שאפשר לקחת אותה? לא, לא, אנחנו נמשיך את הטיפול כאן. אבל אני רוצה לטפל בה בבית. לא, זה לא רצוי. ממילא היא תפרי בקרוב, את תצטרכי לשחרר אותה. זאת יונת דואר, היא צריכה לחזור לבית שלה, זה כל מה שהיא יודעת לעשות וכל מה שהיא רוצה לעשות. נכון, ככה זה יוני דואר. אני קראתי בדבר לילדים שהן עולות למעלה, עושות עיגול באוויר, ואז תסות ישר הביתה. אבל אני רוצה אותה אצלי, היא באה אליי פצועה, והבית שלי יהיה הבית שלה. לא, לא, כפירתי הצעירה, לא. היונה הזאת אף פעם לא תהיה שלך. יונת דואר היא לא שייכת לבן אדם, היא שייכת למקום. באנגלית קוראים לזה הומינג פיצ'ן. את מבינה? זה יותר נכון, זה יותר יפה. אבל זה קשה מאוד לתרגם את זה לעברית. הומינג פיצ'ן? או יונה הומר, הומיה. זה מוצלח, הומיה. בת יונים הומיה. בת יונים בהירה, נחת נפיים על כנפי הסירה. זה לא שלי. זה ביאליק. נכון. דוקטור לאופר, תן לי לקחת אותה אליי. תראה, אני כבר ילדה גדולה, יונה שנופלת פתאום באמצע המרפסת. זה סימן שאני זאת שצריכה לטפל בה, אתה מבין? אני, אצלי תברי, אני אגדל אותה. אם מישהו אחר יטפל בה, היא עלולה למות, אתה מבין? ואצלי היא תחיה, היא תחיה, דוקטור לאופר, אצלי היא תחיה. טוב!
טוב. דוקטור לאופר נתן לתערופת זרעים שתספיק לשפוע, והוסיף רסיסי חצץ, אפר, פסלת ושפרי קליפות ביצה. והדגיש כמה חשוב להחליף ליונה מים פעמיים ביום. תחזרו עליי בעוד שבוע לקבל עוד גרעינים. אנחנו מחכות לך כאן. בעיניי זה דווקא נחמד. שובח, שהוקם בפינת החיים, משך את כולם. ילדים וקיבוצניקים הציצו בסקרנות, מביונים, מביונאית. עם בגידיים מהר כולם התרגלו והפסיקו להציץ. כולם חוץ מאחד. היונים היו רגילות למראה, אבל ברור היה שיצוקים בהן סתר וסוד. שאני לא אראה אותך יותר ליד השובח. אתה מפחיד את היונים. אתה שומע אותי? אני רציתי לעזור לך. לעזור לי? יפה. אל תתקרב יותר ליונים, בבקשה. תודה. אבל כעבור ימים אחדים חזר התינוק. הוא ראה את מרים יושבת, כותבת משהו. ואפילו היה נדמה לו... לא היה נדמה לו? מרים בכתה. היא כתבה מכתב לדוקטור לאופר, ובכתה. דוקטור לאופר, השובח בקיבוץ בעמק הירדן צלח. מרים כתבה הרבה, אבל את הכי חשוב, כמה עצוב ובודד לה כאן בלעדיו, וכמה שהיא, כמה שהיא, את זה היא לא כתבה. מרים, היונים האלה באמת מעבירות מכתבים? אי אפשר להיפטר ממך, אה? כן, אלה יוני דואר. אבל איך הן יודעות לאן? את אומרת להן? יונים יודעות לעשות רק דבר אחד. לחזור הביתה. אם אתה רוצה שמישהו ישלח לך מכתב עם יונה מתל אביב למשל, אתה צריך לתת לו יונים שגדלו בשובח שלך. אבל אני לא מכיר אף אחד בתל אביב. אמרת שאתה רוצה לעזור לי? אתה רוצה להאכיל את היונים? ונזכרה בעצמה כשהייתה בגילו. אמא לקחה אותה לביקור בגן החיות בתל אביב. והיא לא נתנה דעתה לא על האריה, לא על הנמר ולא על הקופים, אלא עמדה והסתכלה ביונים, ולא שרה מהשובח, עד שהוזמנה להיכנס פנימה, על ידי דוקטור לאופר. בת יונים הומיה, בת יונים הומיה, בת יונים בהירה, בת יונים בהירה, נחת ניב הים, נחת ניב הים, על כנפי הסירה, על כנפי הסירה, ותוליכני לארץ.
ארץ הבחירה. כולם שמעו המייה וגרגורים, אבל לי היה נדמה שאני מבין כל מילה. הוימו הגלים, הדגים במצולה, נחבו בשערך, ארץ הסגולה, ומפתחי שברו, והדלת נעולה, אין קול ואין עונה, ויונה עם נה, עדיין מתדבקים על דלת השער, אין קול ואין עונה, ויונה עם נה, עדיין מתדבקים על דלת השער. כן, כן, כן. את בריאה לגמרי. כנפיים חזקות. רק אל תיפלי יותר, אה? כאילו בכל מרפסת יש ילדה שתציל אותך. והאמת, שגם דוקטור לאופר אם אין הרבה, זה חבל, אבל אין מה לעשות. רק בקשה קטנה לנו אלייך. טוסי ישר הביתה. כי בזמנים כמו אלה, לא מעט עוד יוטל על הכתפיים שלך. את לא יונה רגילה. את יונת דואר. דוקטור לאופר. מה? מה זה? זה היה מחובר לרגל של היונה. אז בכל זאת, אה? הייתה יונוגרמה. למה לא אמרת לנו כשהבאת אותה? את יודעת מה זאת יונוגרמה? זהות, זהות. כן או לא. כן או לא. אה, זה בטח צופן. כן או לא, זה משהו חדש. דוקטור לאופר. שע, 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 הנה להתרכז. הכן יכול להיות משהו מאוד משמעותי. זה ודאי קשור לבריטים. אולי הכוונה בי זוזה קרובה. כן או לא, לתקוף או לחכות, או להניע כוחות קדימה. או לא, לא, או שכן, או שלא, שזה עוד לא אומר שכן. זה מכתב אהבה. מה? אהבה. כן או לא. זה נראה לך קשור לאהבה, אני מסביר לך שזה צופן, שהבריטים... זה מכתב אהבה! מישהו מאוהב במישהי! אז הוא כתב לה מכתב עם יונה, שבו הוא שואל אותה את השאלה היחידה החשובה באמת, כן או לא. והיונה הזאת נפצעה בדרך, פציעה נוראית. ומכל המרפסות בעולם, היא בחרה דווקא את המרפסת שלי ליפול בה. ואני הבאתי אותה אליך. ועכשיו היא הבריאה. והיא יכולה לסיים את המשימה שלה, למסור את השאלה. איך אתה לא מבין? איך אתה לא מבין? הבריטים. כל כך הרבה ציפורים עפות בשמיים עם מכתבים, ונדמה לך שכולן קשורות לבריטים? כן או לא? ועברו הרבה ימים מאז שהיונה הזאת החלימה, ומישהי לא קיבלה את השאלה, ולכן לא ענתה שום תשובה. לא כן ולא לא. פציעה נוראית. ודווקא במרפסת שלי. ואף אחד לא יודע את הכתובת חוץ מהיונה הזאת, ואם היית משחרר אותה עכשיו בלי המכתב, המכתב לעולם לא היה מגיע. אבל עכשיו הוא יגיע. אנחנו נחבר את המכתב לרגל של היונה, ונשלח אותה. מהר. אתה מבין, דוקטור לאופר? את יודעת? בדיוק עזבה אותנו כאן בחורה. היא עבדה כאן 6 שנים לנהל שופך חדש בקיבוץ בעמק הירדן. את היית רוצה לעבוד איתנו במקומה? מה את אומרת? ותביא גם את השכן מנדלסון, החופש. הוא לא יכול, הוא לומד אנגלית. יש לו דוד באמריקה, הוא רוצה לנסוע אליו ללמוד רפואה. בגלל מה שאמרת לו שיש לו יד טובה. ואת? אני אחשוב על זה. אני אשאל את ההורים שלי ואני אודיע לך. טוב, כך או כך אנחנו חייפות לשלח את היונה עם המכתף. את תפוא איתי, רק אל תסירי ממנה את המבט, כי היא
תיעלם הרבה יותר מהר ממה שאת חושפת. היא תיעלם ברגע שיראה אותה מי שמחכה. לא, לא, זה לא אפשרי, זה לא יכול להיות. אבל ככה זה יהיה. את יודעת מה זה דופה יק? ככה אנחנו קראנו בגרמניה למי שמשוגע על יונים. וזה מה שאת הולכת להיות. דופה יקית אמיתית. בוא איתי. את תשלחי אותה. אני? את. שובח, אחת. עם הכניסה בבוקר סקירה כללית של היונים והשובח. שתיים. טיסת אימון ראשונה. שלוש. מרים, מתי תקחי אותי איתך לשלוח יונים? לא לשלוח, לשלח. לשלח, אז מתי? בקרוב. מתי בקרוב? יש זמן. ארבע. ניקוי שקטות ואבוסים. מרים, ואם אני לא יודע לשרוק כמוך, היונים לא יחזרו אליי? הם יחזרו. אל תדאג, אתה תהיה דו ויק אמיתי. מה זה דו ויק? כשתהיה דו ויק תדע, חמש. בדיקת כל היונים אחת אחת. את תרגישי הרגשה מיוחדת. את יודעת כשאנחנו עלינו לארץ והתחלנו לטייל וללמוד את הפאונה והפלורה של ארץ ישראל, אנחנו ראינו פעם ראשונה חצף ושתינו ממעיין ואכלנו סיטים שפורים ותאנה מהעץ. הייתה לנו הרגשה כזאת בדיוק. כדי לקחת יונה ביד, צריך להתקרב אליה בידיים גלויות. לא בתנועה מתגנבת, לא ססנית וגם לא מהירה מדי. ותמיד מלמעלה. כדי שאם תמריא, תתפס. זה לא גוף פשוט כמו שלנו, זה גוף משוכלל. בנוי בשביל לעוף. אתה מרגיש החלב של הפועם? כן, כן. דוק, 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 דוק. ואסור להביט ליונים בעיניים, כי העיניים של היונים מופנות לצדדים ושלנו, קדימה. ולכן המבט שלנו נראה כמו מבט של חיית טרף או עוף דורס. ועכשיו, תגישי אותה לשמיים. בעדינות. אפשר? עכשיו? כן. עד לפני 30 שנה, חלק מכם ודאי זוכרים, תושבי תל אביב היו מתעוררים עם שאגות אריה. כן, אותו אריה מגן החיות שהוקם בקצה כיכר מלכי ישראל. היום עומדים כאן קניון גן העיר, בניין העירייה, והכיכר נקראת כמובן כיכר רבין. האמת שאין כאן מסיבות המוניות או הפגנות, זה מקום מאוד נחמד לטייל בו. אפשר לנוח על אחד הספסלים עם ספר טוב או להאכיל יונים. לי וליונים, איך אני אקח אותם איתי לתל אביב? איך? אם הם יתחילו להתקוטט בדרך. נו, למה שהתקוטטו? אם הם יחריינו לי על כל האוטו. תגיד תודה שזה יונים ולא פרות. תודה. בכלל, המרים הזאת מילאה את הראש של הילד ביונים. היא אחת מאלה שחושבות שאת המדינה הזאת אנחנו ניקח בעזרת ציפורים. לא ציפורים אנחנו צריכים, אנחנו צריכים בחורים צעירים, חזקים, עם סטן ביד. יונאית מומחית. בא לך לקיבוץ וחדר האוכל יושבת לבד, עם החברים לא נעלה לדבר, בעל אין, ילדים אין, בטח, מי ירצה לעשות ילדים עם אחת כזאת? בוקר טוב. בוקר אור. שלום, שלום. אלה היונים. תודה רבה לך. אני מאוד מעריכה את זה שאתה הסכמת לקחת את היונים, זה מאוד חשוב כשהן תגענה לתל אביב. נחמדות. זה חשוב לא רק לי אגב, כן? זה חשוב לה... ליישוב! חשוב. זה חשוב למדינה שבדרך. איפה נאמרו להעיף אותם? סתם ככה באמצע הרחוב? לעמוד לפתוח את הסל? אתה זוכר דוקטור לאופר? דוקטור לאופר, וטרינר. קח אותן אליו לשובח המרכזי שלנו בגן החיות. הוא כבר ישלח אותנו גם ימלא את הטופס. יכול להיות שהוא ייתן לך כמה יונים כדי שאנחנו נוכל לשלח מכאן. זה חשוב. זה חשוב. לא בכל יום יש לנו הזדמנות לשלח יונים ממרחק של ממש. אני לא יודע, לא יודע, לא יודע. אני צריך להחזיק את העגל, להסתכל על הדרך, בלי להיות עסוק כל הזמן בראש בשאלות על ציפורים. כן נושמות, לא נושמות. קח איתך את התינוק. כן. קח את התינוק. הוא יושב מאחורה, הוא ישגיח על הסל. אני מאוד סומכת עליו. אה, את סומכת עליו. מצוין, היא סומכת עליו. מה אחר כך?
יסחף אחריי כל היום, אבל הייתי בפגישות של התנועה. תשאיר אותו בגן החיות אצל דוקטור לאופר. הוא כבר ימצא בשבילו מה לעשות. השובח המרכזי הוא מאוד גדול. תמיד יש שם עבודה. בסדר. בסדר. והם הגיעו לתל אביב, שיש בה שובח מרכזי, ותחנה מרכזית, ועד מרכזי, משביר מרכזי, בכלל הכל שם מרכזי. אבל לפני שהגיעו אל שער גן החיות, התינוק החליט. התינוק החליט לשלח את היונים בעצמו. אמרה שדוקטור לאופר ישלח אותם. אל תדאג, הם ימצאו את הדרך הביתה. איך ימצאו? איך הם ציפורים? אני אפילו לא יודע לזהות איפה אלה שלנו. עזוב אותן, חייבים למלא את הטופס, תכתוב. מה לכתוב? מקום השילוח, שער גן החיות בתל אביב. שער גן החיות תל אביב. ועכשיו השעה. שעה, מה שעה? וגם התאריך. איפה אני יודע מה התאריך? ראו, גם ראו. פיונה עם נער עדיין מדבקים על דלת השער. אתה שילחת אותן בעצמך, מה? כן, אבל מילינו את כל הפרטים. הדוד שלי כתב הכל. הנה. חבל, אני רק רציתי להוסיף יונוגרמה. למרים. לא ידעתי. לא ידעת. לא ידעת! אמרתי לך לא לעשות את זה בעצמך! אמרתי או לא אמרתי! דוקטור, אתה יכול להיות בטוח שהוא יחטוף על זה כשנגיע הביתה. למרות שאני בעיקרון, אתה מבין? בכל זאת, אין לו הורים. אני משתדל בלי עונשים. עונש? עונש? חס וחלילה. הוא צריך לקבל מדליה! כן? נו, בפרטיים! ילד בגילו וככה משלח יונים, אתה יודע כמה שהמדינה שבדרך צריכה צעירים כמותו? באמת? נו, בפרטיים! אתה יודע שמרים, היא כתבה לי עליו שהוא אמיץ, החלטי, סקרן... טוב, זה דווקא מהבית. עם צעירים כאלה אפשר לחלוק סודות. אתה יודע, כאלה שגורל כולנו תלוי בהם? מה, דברים כאלה של ההגנה? לא, אתה יכול להיות בטוח שבעניינים האלה אני כמו דג! אנחנו צופות לו עתיד גדול. יופי! יופי! מה שמעת? מה אתה מחביא את הראש? אמרתי לך, הכל יהיה בסדר! הוא דואג ליונים, אמרתי לו, לאן יש להם לעוף? הם יחזרו הביתה, יונים! חפר דוד. אתה יכול ללכת לענייניך? עכשיו, תקשיב לי טוב, חפר תינוק. אסור לך בשום אופן לשלח יונים לפת. לא. הבנת? כן, הבנתי. הבנת? הבנתי! חכה כאן. יש לנו יונאית צעירה. היא מכירה פה את העפותה בשופח. היא תאמר לך מה לעשות. חכה פה.
שלחו אותי מעמק הירדן. במיוחד בשביל לשלח מכאן יונים. אתה לא צריך לספר דברים כאלה. זה סוד. חשבתי שלך מותר לספר. זה שובח סודי של ההגנה, אסור לספר לאף אחד. אז למה את סיפרת לי עכשיו? בינינו מותר לספר, לאנשים זרים אסור. ובאיזו שעה אתם מוצאים את היונים לטיסה ראשונה? קצת אחרי הזריחה, אני קמה מוקדם מאוד, ולבית הספר אני הולכת ישר מפה. אני קם עוד לפני הזריחה, בשביל להספיק לעבוד. כי בית הספר שלנו רחוק מהקיבוץ. ומרשים לך כבר לתפוס יונה ביד? מזמן, אתמול שילחתי יונים מהחווה של הסוסים. וגם מהירקון אני כבר משלחת. אני גם, אני תופס ומשלח. היום שילחתי מכאן לקיבוץ. ולפעמים אני לא מתאפק וכן מביט ליונה בעיניים. יופי! טוב, במה לעזור לך? מה אתה יודע לעשות? הכל. מה? הכל חוץ מלשרוק. אני לא יכולה לתת לך לגעת בעיונים שלנו, כי אולי אצלכם בשובח לא נקי, ואתה הבאת מחלות. לא הבאתי מחלות. אני מחלות. אם אתה רוצה, אתה יכול לנקות בכלוב של הנמרים. בדרך הביתה, הדוד הציע לתינוק לשלוח לילדה מכתב עם יונה. נשים אוהבות לקבל מכתבים, ומכתב עם יונה זה בוודאי נעים מאוד. אז התינוק כתב לה, אני רוצה שאצלך תהיה יונה שלי, ואצלי יונה שלך. אבל הוא לא קיבל תשובה. הזמן חלף. חלף הזמן. הילדה לא ענתה לתינוק. לא שלחה לו יונה. אולי כן שלחה יונה. אולי. אז למה השמיים נקיים מתשובה? אלה לא זמנים קלים ליונת דואר. כן. אלה ימים של תפרים ננעצים, קליעים טסים, נוצות. זה גיל לא טוב. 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 הוא מספיק מבוגר להרגיש אהבה. אבל צעיר מדי בשביל אכזבה כזאת. זה לא עסק. כמעט בן 14. אתה צריך להעמיד אותה בפני עובדות. כן? או לא? אתה תשאל את תל אביב, אתה תביא לה את היונים שלך בעצמך! עד שהיא לא תשלח לי יונוגרמה. אני לא נוסע לשום מקום. שם!
נוסע אליה. הדוד נתן לו כסף. כשתגיע לעפולה תקנה כרטיס רכבת לחיפה, שם הקרובים ישימו אותך על אוטובוס לתל אביב. נסיעה פקידה אותו ביונים, ופתק קטן לדוקטור לאופר. הדודה נתנה לו משהו קטן לחרסם בדרך. עם שחר יצא התינוק אל הכביש ועצר בעל עגלה שנסע ממנחמיה לטבריה. ביבניאל נהג מסעית צ'רקסי לקח אותו להמשך דרכו. הדוד אמר לו פעם שלא די בהבטה מהחלון, צריך גם לנשום עמוק ולהריח את מה שרואים, כי את הריח זוכרים טוב יותר. התינוק חש שהוא נקודה זהירה שמתקדמת על פני כדור הארץ, מתקרב אל אהובתו. באפולה הזמינו אותו שתי נערות לגזוז ושוחחו איתו על היונים. רק אחרי שנפרדו ממנו גילה התינוק שהכסף שלו נעלם. ובכל זאת עלה על הרכבת לחיפה בלי כרטיס. הכרטיסה נחז באורפו ואיים להשליחו בלב המרחבים הריקים של עמק ישראל. ואז נחמרו עליו רחמיה של אישה גבוהה מוזרה ששילמה עבורו. בחיפה שלחו אותו קרובי משפחתו עם מהנדס אנגלי קשיש שנסע נסיעה לילית דרומה. כשעברו את הירקון כבר החביר האופק, ומרחוק נראו אורות בודדים ראשונים של תל אביב. כן או לא? כן או לא, מה? כן או לא, תתני לי יונה משלך. לשרוק, כבר למדת? כן. לא. אנחנו מסכימות. שעות רבות אחר כך עדיין התענגו השניים על זיכרון הרגע שבו משכה את ידה מידו ומהרקע שלו. הנשיקות שנשק לה, אלה שנשקה לו, האופן שבו סילקה את ידו מעל חזה. יש לנו תאים מה מתערבבות. כבר למחרת בבוקר המריאו שתי יונים, אחת מהשובח בעמק הירדן והשנייה מהשובח המרכזי בגן החיות. והם כתבו מילים ספורות וקצרות, כן וכן וכן. וכן וכן וכן, אנחנו אוהבות. וכן אנחנו מתגעגעות. ולא, לא, לא, אנחנו לא שוכחות. וכן אנחנו זוכרות. שהגיע הזמן להתגייס לפלמ"ח. מה פתאום פלמ"ח? אתה עוד ילד. מה ילד? תינוק. אתה תינוק. מה אתה עושה שם בדיוק? תפריח יונים? אוי, יאללה רע לחשוב שהתינוק שלי מתגייס. אתה אפילו ברוגטקה לא יודע לראות. יש מספיק אנשים שיודעים לראות, וגם להדליק מדורות ולגנוב תרנגולות. אבל כמה יונאים מומחים יש? בניתי את זה בשבילך. חבר'ה, מה זה הקופסה הזאת? זה לא צחוק, זאת מלחמה שם. זה שובח נייד. אבל איך הוא יסחוב את זה בין כל היריות? ובכלל, תראה איך זה בולט. ככה בונים שובח? אין כללים. אין כללים בבניית שובח ליונים, בדיוק כמו שאין כללים בבניית
בית לבני אדם. הכל תלוי בצרכים ובאפשרויות. העיקר זה שהיונה תאהב את הבית שלה. כך היא תרצה לחזור אליו. נכון. תשמור על עצמך, תינוק. תינוק! בת יונים הומיה, בת יונים בהירה, נחת ניב הים על כנפי הסירה. ותוליכני שלאלה נועד תפקיד חשוב, לשמור על קשר עם המפקדה במרכז. על שני פלמחניקים הוטל להתלוות אל הילדה. הם הביאו לה שינל. קר בלילה. ואקדח? אני לא יודעת איך משתמשים בזה. זה פשוט מאוד, מכניסים ידיים לשרבולים ומחפטרים. ואם עדיין קר, אז מרימים את הצווארון. אתם הבנתם טוב מאוד על מה אני מדברת. בסדר, בסדר. כשנגיע לגבעת ברנר, נעשה לך מטווח. וואו. זה נמן? כן. זה של אמא שלי. אבל אני אוכל אותם כל השנה, לא רק בפורים. למה לא ירית? לא יודע. לא יודע. ושוטי מרבים הכיסופים לנער הישוש מרותי המחכה
עושה הבחור שלך? כמוני. מתגעגע ומטפל ביונים של הפלמ"ח. מה קרה, תינוק? היונים! היונים שנתתי לכם כשנסעתם לבאר טוביה! מה איתן? שילחתם אותם בבוקר כמו שכתבתם בטופס? בהחלט. אני לא מבין איפה הם. הם יחזרו! אל תדאג. הן היו בריאות וחזקות. בריאות וחזקות, בעיקר פעימות. מה אמרת? אני? כלום. מה אמרת? מה? מה ההבדל בין תרנגולת ליונה? איזה בן אדם אתה! אתה לא יכול לסגור את הפה? בני זונות! בני זונות! היונים האלה יכלו להציל את החיים שלכם! זה... תינופות! אני ארוך אתכם! היי, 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 היי! הלוואי שתמות במקומן! היי, זה יונה, לא בן אדם! אך הייתי מכניס לך סץ! שתדע מה ההבדל בין יונה לבן אדם! שמע, תינוק, אני יוצא מכאן על אופנוע לתל אביב וחוזר עוד הלילה. אם אתה רוצה, אני אקח אותך איתי. רוצה. יופי. זה היה מעיל של סרג'נט אמריקני, שאנחנו לא יודעים איך קוראים לו, ואיפה הוא נלחם, ואם הוא חי או מת. עכשיו הוא שלך. תשמרו אחד על השני. הוסיפו פריסה ממגורה, סיפרו צ'יזבטים וסבב לא סבב לו הפינג'אן, התחזקו צעדי המלחמה, ומהר מאוד הוברה רשות הדיבור לחבר פארבלום, רשות הדיבור לחבר תת מקלע. זוכרים את זה? אבל שדה הקרב הוליד גם שירים אחרים, שירים של תקווה. אין אפשר. אין אפשר, אין אפשר. שיהיה זה פשוט כבר מחר. שירו איתי, אל תתביישו. אין אפשר ובג'יפ שפה ובחורים כי נגמר. אין אפשר, אין אפשר. שיהיה זה פשוט כבר מחר. של סרג'נט אמריקאי ממלחמת העולם. ומה זה? שינל? קיבלתי גם אקדח. שלחו אותי בקומנגה בחול הדרום, שלחו אותי לחלק יונים בקיבוצים. איך היה? היה. איך היה? היה מפחיד. היה עצוב. ראיתי את הלוחמים כותבים מכתב הביתה וחשבתי כמה טוב שאתה נשאר בשובה עם היונים שלך. כמה זמן יש לך? שעה. שעה? מחר אנחנו עולים בשערה לירושלים. מה פתאום בשערה? אתה אפילו לא יודע לראות. אני יודע קצת. חוץ מזה, אל תדאגי, יש מספיק אנשים סביבי שיודעים. אני הולך מאחור עם היונים. לא נכון! אתה תצטרך ללכת כמו קשר, עם המפקד, בראש!
אז מה, באת להגיד לי שלום? באת להגיד לי שלום? באת להגיד לי שלום? אני באתי לראות אותך. באת להגיד לי שלום? ולדבר איתך. וגם לגעת בך. וגם להגיד שלום. הייתה לנו שעה, אבל עכשיו בגלל שאת מתווכחת נשארו 52 דקות. בוא נשכב, נעשה את הילד שלנו כבר עכשיו. אני מפחד עכשיו. ממה? ממה? ממה שיגידו? לא, מה פתאום. אני מפחד שאם נשכב, אני לא אחזור. אל תדבר שטויות. כן. אל תדבר שטויות. שאני אחזור. אל תדבר שטויות! שאני אחזור, כשיש לך בשביל מה להישאר בחיים, לא תמות. איי, אני אשוב הביתה חי. אנחנו נשכב באור, בעיניים פקוחות. וכשאתי בהיריון אני אקלף לך שקדים, אה? כן או לא? כן או לא? כן, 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 כן. כן, אתה תחזור. וכן, יהיה לנו ילד ממני וממך. וכן, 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 אנחנו מתגעגעות. וכן, אני יונה חדשה, יונה בלגית. דוקטור לאופר אומר שזאת הנקבה הכי טובה בארץ. אתה רואה את הפס הדק הזה? זה סימן שהאבות שלה גרו בשובחים של הסולטן בדמשק. שמור עליה! נושא מזכרת מן הבית, מן החוף, מן העצים יפי צמרת וזהב. אמא, למה האחות אמרה שלא לקחת את הכדור בצהריים? אמא, זה חשוב שאת תקחי את הכדורים האלה. אמא. יאיר, אני לא ילדה קטנה.
זה. למה אתה אדום כזה? אני לא אדום. אתה לא שוכח כובע כשאתה מדריך את הסיורים שלך? לא, אני לא שוכח כובע. אז למה אתה אדום כזה? אמא, אני לא יודע למה אני אדום. שתית מספיק היום? כן. אני בטוחה שלא שתית. אמא, אני שתיתי מספיק. תשתה, יאיר. הנה. יופי, עכשיו זה חשוב שאת אוכלי. הרופא אמר שזה מאוד חשוב שאת אוכלי, בבקשה. אני לא נוגעת בזה. אמא. אני לא נוגעת בזה. תאכל אתה. מגעיל! אמרתי לך! איפה הדרכת היום? לקחתי קבוצה של צפרים מאנגליה להרי ירושלים. 6 שעות חיפשנו סילעית חלודת זנב. מצחיק אותך? מחר יש לי יום ארוך ביד ושם. עם קבוצה של סטודנטים מגרמן. אני לא מאמין. לא השארתי להם אישורי כניסה, אני לא מאמין. איזה אידיוט. יאיר. אין לי מי לדבר גם עכשיו. יאיר. מה? אתה צריך לנוח קצת. מה, גם את עכשיו? כולם מציעים לי לנוח, אני לא מבין מה קרה לכולם. הפתרון לכל הבעיות שלי בחיים, תנוח. אל תנוח! אמא, מה את עושה? אמא, תגידי, את נורמלית, מה את עושה? מה את רוצה להרוג את עצמך? מה יש לך? אז זה בגלל ליאורה? לא. כן? לא יודע, אני... אני באמת חושב לעזוב אותה הפעם. אני גם רוצה לחפש בית מחוץ לתל אביב, אני לא יכול יותר. אני לא יכול יותר. אני מבינה. אני יודע שאת מבינה. את זאת שחזית אותה, זוכרת? זוכרת. אמרת שאולי באחד מהסיורים שלי אני אפגוש אישה עשירה מאמריקה. זה בדיוק מה שקרה. טוב, מה שקרה אחר כך אי אפשר היה לחזות. אבל את יודעת, אני חושב שזה עדיף שהיא... שלא יצא... שיש לנו... נו, בקיצור, שאין לנו ילדים, זה... זה היה יכול להיות קשה. לך היה קשה ללכת מאיתנו? אני לא הלכתי מכם, אני הלכתי מאביכם. מה בן אדם צריך? לא הרבה. 2 ראשי הרים, על האחד לעמוד, על השני להביט. לי אין לא את זה ולא את זה. אז תעזוב אותה, יאיר, תהיה לבד. אני כבר לבד. אבל זה בסדר, אני יודע להיות לבד. רק אל תהיה יותר מדי לבד. אני לא, יש לי אותך על הראש. יש לי אח שמתקשר אליי פעם בחודש ומלמד אותי איך לחיות. ואבא שנעלב אם אני לא מתקשר אליו פעמיים ביום. כן, אביכם לא יודע להיות לבד. ככה אמא שלי קוראת לאבא שלי. אביכם. לא, כשהיינו קטנים, אני ואחי היינו בטוחים שזה השם שלו. אביכם. רוצים חביתה? בקשו מאביכם. רוצים לגדל כלב? בקשו מאביכם. אבל אל תשכחו לומר לו שאני נגד. אמרת משהו, יאיר. את יודעת? מאז שהחלטתי לצאת מליאורה ולצאת מתל אביב, עולים לי כל הזמן זיכרונות מהילדות. כן. ככל שאנחנו מזדקנים, אנחנו מתקרבים יותר ויותר לילדים שהיינו. אני אקרא לאחות. בסדר. אני צריכה לנוח קצת.
אומרים שהים מנקה את הראש. אז אומרים. אצלי הוא ממלא את הראש בזיכרונות. אביכם עם תרגילי ההתעמלות שלו, אמי שנהגה לבהות באופק הרבה שעות אחרי השקיעה, אחי הקטן בנימין שמנסה לתפוס אותי אבל אף פעם לא מצליח, כולם צוחקים, כולם רבים, כולם אוכלים אבטיח. בנימין, תוריד את הסנדלים, הם יהרסו בחול. אבא, מתי ניכנס למים? תכף. הסנדלים האלה החזיקו כמו חדשים על הרגליים של יאירי במשך שנים, אין שום סיבה שתהרוס אותם עכשיו. בואי לצל. אני הרכבתי שמשייה. אתם לא רוצים בצל? לא. אמא שלכם גיבורה מול השמש המזרח תיכונית. אבל בתור רופא אני מוכרח להזהיר אתכם שבן אדם שזוף זה בן אדם חולה. ילדים, תגידו לאביכם שלא יקרה לנו שום דבר אם ביום האחרון שלנו בתל אביב נרשה לשמש לגעת בנוצר. היום האחרון? הו-הו-הו. ראיה. מה? ראיה, באמת, אנחנו לא עוברים לקוטב הצפוני, אנחנו עוברים לירושלים. בכל רגע שנרצה נוכל להיכנס לאוטו ולהגיע תוך שעה. שעה זה המון זמן. שעה זה לא המון זמן. שעה זה כן המון זמן. זה לא. זה כן המון זמן. די, די, די. זה לא. אי, אבטיח אפשר. עוד לא. חוץ מזה, לא חייבים תמיד ים. בירושלים יש יופי של גן חיות. גם בתל אביב יש גן חיות. למה אנחנו כבר לא הולכים לשם? האמת היא שפעם אחת כשהייתי חולה, ולא הלכתי לבית הספר? אם היא לקחה אותי לגן החיות. רק היא ואני. היא הראתה לי את האריה גיבור, ואת הלוויות תמר ודולי, ואת השובח. ראיה. מה? מה את עושה? זורקת אבנים. לא מבינה שזה מסוכן? את יכולה לפגוע במישהו. עוד רגע, עוד רגע. קודם נשחרר קצת את הגוף. ידיים למעלה, הופ! נעשה קצת התעמלות, אה? בוא, יאירי, בוא. הופ, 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 הופ. להתפזר, להתפזר. מוכנים? תרגילי צוואר. ו... לאט, בנימין, לאט. צד שני, לאט, ו... בנימין, אני רואה אותך. יפה, תרגילי נשימה, שאיפה, דרך, האף, ידיים, חזק, ו... ידיים, חזק, ונשיפה דרך הפה. שוב, שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה. ועכשיו אמא תצטרף אלינו. אמא, בוא. ראיה, בבקשה ממך. ראיה, בבקשה ממך. אוי, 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 אוי
זמר בנאלי נשמיע, זמר פשוט עד מאוד, זמר יכול להביע. תרגילי הליכה, ידיים חזקים כאן, בכוח, יאירי, והופ! זאת השירה האילמת, הופ! הופ! בבית מזה הפסקה, הופ! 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 שם הגדה מתרקמת, הופ! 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 מה מצחיק פה? אני לא מבין, מה מצחיק? שהחיים שלנו עומדים להשתפר פלאים? את רוצה שאני אתבייש, שקיבלתי עבודה נהדרת בתור רופא פרטי בשכונה נהדרת בירושלים. יעקב מנדלסון! אני לא רוצה שום דבר, הרי אתה כבר החלטת. וכשאביכם מחליט ילדים, אז הוא מחליט. וההחלטה במשפחה הזאת, זאת החלטה. ואני מחליטה שעכשיו יהיה הזמן לאבטיח. מה? בנימין. אבל תהיה לפני, אמרי? בבקשה. יאיר! ראיה. בנימין, בבקשה. יו! בנימין! זה בשבילך, בנימין. בנימין! נתפוס אותך מבית יתומים, מצאו אותך במזבלה, קנו אותך בקורנים, הגעת מטוח וחזרה. נתפוס אותך, בנימין! בנימין, זה תכף מיד שניכם. בואי! יאיר, יאיר! יום אחד יבואו ההורים האמיתיים שלך ויקחו אותך. אנחנו נתגעגע נורא. אני לא רק לא אוהב. אני צוחקת. ראיה, אני נגד. אני צוחקת. אני נגד. יאירי, סליחה. אני נגד בדיחות מהסוג הזה. סליחה, סליחה, סליחה. די, די, לא רוצה. לא רוצה, מספיק. אני לא רוצה. די. אני לא אוהב את הבדיחות האלה! מספיק! מה, את ילדה קטנה? סליחה, ראיה, אני מבקש סליחה. אני מבקש סליחה, ראיה. אני... זה בסדר, יעקב, לא קרה שום דבר. כשהייתי בן 15, היא עזבה את הבית. יום אחד היא פשוט קמה ועזבה אותנו. טוב, הולכים הביתה. ניכנס ביום אחר. לא רוצה, אני רוצה... השמש מתחזקת, תכף צהריים, לך. קח את הסנדלים שלך. הבטחתי ואני אקיים. אתה יודע, אנחנו נבוא ביום אחר. רק אתה ואני ונשחה. מה אתה אומר? אה? ועכשיו נלך הביתה, נתקלח, ונצא לכיוון ירושלים. אה? לראות את הבית החדש, את החדר שלך, אה? כך. אמא? אמא?
ביום האחרון של השבעה ירד מלקוש. מפתיע ועצום. ברדיו נשמעו דיווחים על הצפות ושיטפונות ו... מחשבה נוראה התנחלה במוחי ש... שקברה האתרי של אמי נסחף במדרון מהר המנוחות לנחל סורק. צלחתי את עמק האלון, טיפסתי בשער הגיא, הישרתי וירדתי ועליתי, וברמזור שלפני הכניסה אל העיר האמנתי 3 פעמים. טיפסתי אל בית הקברות, רצתי בין המצבות, פלגים זרמו במישורים שביניהן, אבל קברה האתרי של אמי נותר במקומו, ועליו גם כל הזרים. הזר של איכילוב, הזר של הדסה, הזר של האוניברסיטה העברית, הזר של ההסתדרות הרפואית, וגם שלט הפח הקטן, הלבן, נותר תקוע בתלולית הבוץ. זקוף, רטוב, נחוש, ועליו כתוב בצבע שמן שחור, השם. ראי? מנדלסון. יאירי, זה אבא. יאירי, אני מבקש ממך שתבוא לפה. עכשיו, כן. לא, הכל בסדר, רק שמישהו מנסה לפרוץ לי לדירה. אני אומר לך שמישהו משחק עם המנעול של הדלת, בגלל זה אני מבקש ממך לבוא. אלו לא סתם קולות. אני יודע שבתים משותפים עושים קולות. תסלח לי, אני מסוגל להבדיל בין פורץ לבין מישהו שמוריד מים בקומה שלישית, ואלו לא הלוצינציות, אם זה מה שאתה מנסה לרמוז. אביכם לא מרבה לצלצל, ודאי לא בשעה כזאת. לאחרונה הוא גם סיגל לעצמו את ההרגל המאוס לנתק בלי לומר שלום. נכנסתי למכונית שלי ונסעתי במהירות איומה לירושלים. הלו? מוקד, ערב טוב. כאן פרופסור יעקב מנדלסון. פרופסור יעקב מנדלסון! מה הבעיה? הבעיה היא שבשנת 1964 עזבה אותי ראיה, אשתי, ואני לקיתי בליבי! אבא, אני לא שומע שום קולות. מישהו לחץ על הידית של הדלת! אני אומר לך, וזה לא רק הלילה. יאירי, זה בכל הלילות. הסתכלת טוב טוב בחוץ? כן, הסתכלתי ואין שם אף אחד. טוב, עכשיו זה ברור, אפילו פורצים הולכים לישון בשעה כזאת. כמה זמן לקח לך? מה זה, באת על חמור? אבא, השעה 11 בלילה, נסעתי לכאן כמו מטורף. אתה יודע, אני כמעט עשיתי תאונה בדרך. טוב, אם זה כזה נורא פעם בשבוע... זה לא מה שאמרתי, אתה יודע שאני תמיד מוכן. אל תדאג, פעם הבאה אני פשוט אתקשר לבנימין. ומה, הוא יעלה על מטוס ויבוא לפה? נו די, אבא, אני רציתי לראות אותך, באמת. אני שמח לראות אותך. נו, טוב. קר פה. מה שלום ליאורה? מה? מה שלום ליאורה? ליאורה בסדר. והבנות? בנות? בנות? הבנות שלך? למה אתה לא מביא אותן לראות את סבא? איזה בנות? אני לא מבין. אין לי ילדים. מה אתה אומר? אבא, אתה לקחת את הכדורים? מה? אבא, הכדורים, התרופות, אתה לא... אל תצעק. איזה בנות? באמת, קודם הפורץ, עכשיו הבנות. מה כבר אמרתי? מה? אישה אחת, משתעלת. היא משתעלת ומשתעלת, אז היא הולכת לרופא. הרופא אומר לה, חי, זה המשלשל החזק ביותר שעולם הרפואה מכיר. אז האישה אומרת לו, אבל אני משתעלת. אז הרופא אומר, תקחי את זה, נראה אותך משתעלת. נראה אותך.
זאת בדיחה מהאינטרנט, יאירי. אתה יודע, אני גם מוריד מוזיקה, יאירי. מה? כן. אבל רק בטהובן ו... מוצר. מה עם קומפוזיטורים אחרים? אין קומפוזיטורים אחרים. בגילי כבר יודעים מה טוב מאוד ומה פחות. אמא אהבה אופרות. אמא לא אהבה אופרות. אמא אהבה אופרה. רק אחת. דידו ו... אניאס. אניאס. דידו ואניאס, וגם ממנה רק אריה אחת. ידך בלינדה. רד האופל. דום אנוח בחיקך, לי יביא המוות שקט, מוות בי שלווה נוסך. אגב, מה השאר? כבר מאוחר, לאן היא נעלמה? מי? אמא. כשהיא תבוא, תגיד לה בבקשה. היא לא תבוא, אני לא... מה פתאום אתה אומר אם היא תבוא, אבא? אתה יודע שהיא לא תבוא. מדוע לא תבוא, יאיר, אמא? עוד פעם רבנו, למה לא תבוא? כי היא מתה, אבא! אמא מתה! אבא, אתה לא זוכר שהיינו בהלוויה שלה? בטח שאני זוכר את הלוויה. יאירי, איך אפשר לשכוח? גם את השבעה, אני זוכר, היו הרבה אנשים, אפילו יותר מדי, אם תשאל לדעתי. אבל אם אמא תבוא, תגיד לה בבקשה שתיכנס לחדר בשקט, כי אם אני מתעורר, אחר כך קשה לי להירדם. בסדר, אני אגיד לה לא... היא לא הייתה בן אדם קל, יאירי, וגם עכשיו שהיא כבר לא פה. יאירי, אנחנו נלחמנו הרבה מלחמות, אבל זה שהיא קודם עזבה אותי ואחר כך מתה לפניי בשביל לנצח אותי, זה יותר מדי. אתה לא מתאר לעצמך. יאירי, כמה היא הייתה יפה. כשאני הכרתי אותה, היא הייתה כל כך... חיה. שאני פשוט, עם הזמן, השלמתי עם זה שהיא אוהבת את... תמיד תאהב מישהו אחר. בת יונים הומיה, בת יונים בהירה,
נחת ניוויה על כנפי הסירה. מי שלא התנסה במכת קליה בגופו, בייחוד אם זה נתקל בעצם, לא יכול לשער כמה היא חזקה. אין קול ואין עונה, ויונה ימנע. עדיין מתדפקים על דלת השער. אף אחד מהקליעים לא פגע בעורק או באיבר פנימי חשוב, אבל כל אחד מהם ריסק את עצמות האגן וקרע פיצי יציאה גדולים ושופעי דם בקדמת גופו. והתינוק חש את המשחק המקדים של המוות המבקש להכיר את בן זוגו. היונה בלבית ראתה את התינוק מתפטר על הארץ, מדמם ונענק. אחר כך ראתה אותו חותך את מכנסיו. איברו היה בריא ושלם, הוכתם בדמו אבל לא נפגע, ובדרכו אף השיב לו מבט ידידותי ומבויש. יצור מחילות קטן ונחלם, ירא מאוד מן האור, מהקור ומאובדן הדם. לא למות, לא למות, יש עוד מה לעשות. היונה ראתה את התינוק חושף את עצמו ועושה את המעשים שעשתה הילדה בגופו בשובך. וכשהרגיש את הנס מתרחש, את הזרע עולה בצינוריו, כיוון עצמו אל שפופרת זכוכית ופלט. הזרע לא ניתז, אלא ניגר והלך, ואובדנו הלבן הקטן הצטרף לאובדן הגדול של הדם. התינוק פתח את מכסה התותף, הניח בתוכו את השפופרת, ושב וסגר. ואז ראתה את היד שאחזה בבשרו, נשלחת לעברה. אופי, רק אופי בקו בטוח וישר, שדרכך תצלח, שתחמיקי מכל קליע או אבן או חץ, שלא תתערפי, שתביני מה יש בתותף, שכמוהו עוד לא נשלח בכל תולדות היונאות העולמית מראשיתה ועד עתה. עלי, עלי אל הגבוה, אל הבטוח, אל הרחוק, ואז אל השקט, אל המחכה, אל הילדה. והיונה, בלי להסס אפילו היסוס קל שבקלים, השאירה לביתה. המדבר וההר מאחוריה, הים ניחוחה, ואחריה מתעופף לו תינוק. הנה נחל סורק! והנה הקסטל! הנה קריית הנביא! הנה הרפת, חדר האוכל, המאהל של הפלמח! והנה בית הקברות שבוואדי, ושניים מחבריי תורכים שם. שמעתי וראיתי, וידעתי את קברי הם חופרים! הוא חי! הוא חי! הפתעה! מתוך התותף לא הייתה יונוגרמה, אלא שפופרת פקוקה של זכוכית עם כמה טיפות של נוזל אחור. לא להפיל, לא ליפול, לא ליפול! מאין באת? מראש ההר, מן הרעש ומן האש, משם שילח אותי התינוק לפני שמת. וכמה זמן אהבת? 40 דקות מהשמש, מאחוריי כל העת. 40 דקות מדרום מזרח, את באת מירושלים,
יהא כך. אחת היא לנו מעין אנו באות. כל עוד אנו שוות הביתה. מזרק, מזרק. אני צריכה מזרק. כמה יש כאן? לא יותר מכמה טיפות. היא פשטה את בגדיה. הסתראה הפרקדן על השמיכה. פסקה את ירחיה לרווחה. ואז עצרה את נשימתה. החדירה את המזרק עד תומו ולחצה על הבוכנה. היא שמעה את מעוף הזרע שט וצולל בתוכה. כך טוב! רדו, רדו עוד הביתה, בקו ישר. אלף כנפיים קטנות חותרות בה, מרחפות מעל תהום גופה. רדו, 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 אל העמוק, אל החשוך, אל המוגן. פנימה, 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 מטה, מטה, מטה. משמי המוות, אל תהומות החיים. יש לי סיפור לספר לך. הוא יהיה גם שלך. תוכל לספר אותו הלאה למי שתרצה. והיא סיפרה. ותמיד הייתה אצלי יונה שלו, ואצלו יונה שלי. ושלחתם אחד לשני מכתבים? יונוגרמות, כן. אבל כמה מילים כבר אפשר לכתוב על פתק קטן? תתפלא. כן ולא, ולא וכן, וכן וכן, ולא ולא. וגם עם היונה האחרונה הוא שלח לך מכתב? כן. מה היה כתוב בו? שום דבר. מה, סתם נהיה ריק? זה מה שהוא שלח לך? לא. לא, לא. הוא שלח לי אותך.